בגמרא, במסכת ברכות, כתוב, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. יש לזה כמה פירושים על פי ההלכה וגם קצת על פי החסידות. ועיקר העניין שלנו בממרת חז"ל, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, שכאשר עובר על כולנו מה שעובר, בפרט עכשיו בתקופה הכל כך קשה, אנחנו כולנו מקווים שזה כבר ערב הגאולה ממש, אז אני לדעת שכדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו, וזה כולל את כל הצדיקים האמיתיים, ואחת העצות החזקות ביותר זה להשתדל, כל אחד כפי יכולתו, לנסוע לקברות צדיקים. ואם אדם יש לו אונס, הוא לא יכול לנסוע לקברות צדיקים, כל פעם להדליק נר לצדיק, להגיד בזכותם של הצדיקים, להגיד בהתקשרות עם הצדיקים, וזה תועלת גדולה מאוד להחזיק מעמד בכל הגלים הסוערים של התקופה שלנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.